יש פה איזה סנדוויץ'ים ממש? יש טוסט בשביל וקרואסון צ'יפס שיש לנו במקום. אין איזה משהו יותר בריא? ומותר למכור דברים כאלה? מי שלא רוצה, שלא יקרה. קרואסון וצ'יפס זה מה שאפשר לקנות בצהרי היום בתיכון הזה שבדרום הארץ. אלה האפשרויות בעבור התלמידים שנמצאים בבית הספר שעות ארוכות, לעתים משעת אפס ועד אחר הצהריים. ומה עוד יש לאכול? טוסט וצ'יפס. וזה כבר בית ספר במרכז הארץ, על המדף, ממתקים, חטיפים, ברד, מפוצץ בסוכר. אין איזה משהו יותר בריא, זה בית ספר. זה מה שיש. גם בתיכון הזה שבאזור השרון תפריט דומה, התלמידים מצטופפים בהפסקה הקצרה בין שיעור לשיעור בקפיטריה, כדי לקנות בתורם מכה הגונה של סוכר, מלח או שומן טרנס. משהו להצפה יותר בריא נכון, אני רואה שהכל פה מאפים. מה זה בריא? אנטיביוטיקה? לא אנטיביוטיקה, אבל כן מאכלים שמותר למכור לפי נוהלי משרד החינוך. בחוזר מנכ״ל שפרסם המשרד כבר בשנת 2016 וחודש לאחרונה, ההנחיות ברורות. מותר למכור לתלמידים כריכים, סלטים, אוכל מבושל כמו פסטה או פשטידה, יוגורט וחלב או מים בקטגוריית המשקאות. אז אפשר בקבוק זירו? כן, זה בריא, אתה חושב את הזירו? גרוע ביותר! משקאות ממותקים ודיאטטיים אסור למכור בבתי הספר, גם לא מזון מטוגן או עשיר בשומן כמו צ'יפס, בורקס או קרואסון. נקניקיות ושאר מזונות מעובדים הם מחוץ לתחום, וגם לא מזונות עשירים בסוכר כמו עוגות, עוגיות וממתקים למיניהם. תגיד, יש לכם קפיטריה? כן. וכולם קונים שם, זה סבבה כאילו? כן, כולם, כמעט כולם. כשהם מסתובבים בבתי הספר, גם בזה שבאזור ירושלים, קשה להאמין שיש נוהל ברור שאוסר מפורשות על מכירת מזון שאינו בריא. יש פיצה, קרואסון, בורקס, משהו אחד בריא. אה, אין לנו משהו. יש סלט. אף אחד לא קונה את הסלט, אבל יש סלט. זה פה בית ספר, זה לא... נו, בית ספר מה? ילדים אוהבים סוכר, אהב סוכר. כרגע שיש ממתקים או מזון שהוא יותר זול והוא יותר מתוק ויותר מלוח ועם יותר שומנים, בדרך כלל זה מה שאנשים יבחרו. בטח ילדים ונוער. ולכן אני חושבת שלא צריך לשים מכשול בפני עיוור. לפני 3 שנים יצאנו לסיבוב דומה בבתי הספר העל יסודיים. וחטיפים, ממתקים, יש? משרד החינוך הבטיח אז שאחרי שהוכשרו פקחים תהיה גם אכיפה בשטח, אבל כפי שאפשר לראות, המצב לא באמת השתנה. וזה כאילו בסדר מבחינת משרד החינוך וכל זה, איך זה עובד? אני שנים בקפיטריה. היה חוק שנכנס, חוזר מנכ"ל, לא למכור ממתקים, תראה מה הולך פה. כן, תקשיב. כן. נכנס, אבל אין מי שיעקוף. והתחלה, הם ניסו להכניס גוף בתוך משרד החינוך שיעקוף את זה. עמותת הצלחה פנתה למשרד החינוך כדי לבדוק כיצד נאכפו הוראות חוזר המנכ״ל מאז שנת 2016, והאם למשל הוטלו כנסות או סנקציות על מפירי ההנחיות. בתשובת המשרד נכתב כי בשנת 2020 בלבד בוצעו 39 ביקורות, נשלחו מכתבי בירור למנהלים, אך בסופו של דבר לא ננקטו סנקציות והתיקים נסגרו בגלל תקופת הקורונה. תמונה המטרידה שעולה מתשובת משרד החינוך היא שעל אף שקיימים נהלים בנושא מזון בריא, אף אחד ככל הנראה לא אוכף אותם, ולמשרד החינוך אין תמונת מצב אמיתית של מה שקורה בתחום הזה במוסדות החינוך השונים. ולכן עולה השאלה למה צריך נוהל ומתי משרד החינוך יפעל באופן הנאות כדי לאכוף אותו. לפי נתוני מרכז המחקר של הכנסת, בשנה שעברה אחד מכל 3 תלמידי כיתה ז' התמודד עם עודף משקל או השמנת יתר. בכיתות ח' וט' ההיקפים דומים. משרדי הבריאות והחינוך ניסו להוביל בשנים האחרונות כמה תוכניות כדי לצמצם את התופעה, ועם זאת ממדיה לא השתנו ובמקומות מסוימים אפילו גדלו. למערכת החינוך יש כוח מאוד גדול. יש את הקפיטריה שהיא בחזית, אבל גם בכיתות. אפשר ללמד תזונה נכונה, אורח חיים בריא, וברגע שאנשים יבינו, התלמידים יבינו, ההורים שלהם יבינו, אז הם ירתמו למהלך כדי לצמצם, לנסות לבלום את מגפת ההשמנה שנמצאת בתאוצה. אי אפשר לומר שבמשרד החינוך לא מבינים את האחריות שעל כתפיהם, אם ישפוט לפי הנועל המפורט מאוד שהם תורכים בעקביות לחדש ולעדכן, אלא שלנוכח המצב בשטח זה רק מעצים את אוזלת היד של המשרד בכל הנוגע
לבריאות התלמידים. ממשרד החינוך נמסר בתגובה, חוזר המנכ״ל קובע כי תתבצע בדיקה מדגמית של המזנונים הן על ידי משרד החינוך והן על ידי הבעלויות והרשויות. משרד החינוך ימשיך לבצע בדיקות מדגמיות ואפיפה להרחבת תקני האכיפה לעניין זה. במקביל, משרד החינוך ימשיך לקדם תוכניות חינוכיות לאורח חיים פעיל ובריא בשיתוף משרד הבריאות.